היי, בעקבות קריאה שהתקבלה מבועז אשכנזי, מביצרון, על זה שהוא לא בטוח שהפיתיון עובד כמו שצריך ויוצא בקצב הנכון. אז אנחנו עכשיו בדרך לשטח שלו, של הפרסמון, וביחד אנחנו נעבור ונבדוק את הדברים שצריך לבדוק ונראה איך זה. אז קדימה לשטח. כמה שנים המתקנים האלה אצלך? מאז שקניתי אותו. כמה שנים אני עובד אצלך? 9 שנים? וואו. וואה. כמה זמן אתה עובד? המון. אז אני קצת אחרי שהתחלת, לא? כן, קצת אחרי. אבל אוקיי, אז המתקנים האלה יש עליהם את ה7 שנים כנראה או משהו בסגנון. בכל מקרה, אז יש לנו פה עוד פעם, אנחנו מסתכלים. יש לנו טיפה. יש לנו גם את המספר שאני יכול לראות, ואז כשאני מדווח, במקרה הזה זה 591 או משהו כזה. אני רואה גם פה למטה שנשרה טיפה. רואים שזה עובד. כן, אני רואה פה את האזור איפה שיש, ואיפה שיש פחות, אנחנו רואים את זה יפה מאוד. גם אין הגיעות, שזה מה שהכי חשוב. פיתיון. נמדוד את המשקל גם כן. ו-60. במקרה הזה זה ממש 60. אז יש לנו גם את זה, יש לנו את כל הנתונים שצריך, ולמעשה אני כבר, אם אני רוצה אז אני יכול גם לנער, שומעים את הניור. זהו, ויש לנו פה עוד שבועיים שלושה עד הקטיף. צריך להיות ערניים, וטוב שדרור בודק כל הזמן. זהו, גמרנו. ושימשיך למצוא את... כן, זה הפעם האחרונה? כן. וואלה. אז עכשיו את השבועיים שלושה הקרובים אתה בודק.